בוקר טוב לכולם, אז היום יום שלישי ואני בבית, נחה לי, מהשבוע לא עובדת, בת מביתל לחדרה וזה שבוע מנוחה. סוף סוף אנחנו בפיג'אמה קצרה. זהו, אני אלך נראה לי לעשות כביסה ואז לאכול ארוחת בוקר. לא יודעת עדיין מה אני אוכל ומה בא לי, אבל נראה עכשיו. יאללה, בואו נתחיל את היום. חתכתי לי חתיכת עוגה, הכנתי תה. נראה לי אני אכין ארוחת בוקר קצת יותר מאוחר, כי רק 8 בבוקר, אני קמה מאוד מוקדם. ואני מצליחה לישון אחרי שהשעון מעורר של טל מצלצל 10 פעם בערך. אז אני מתעוררת בסביבות 7:30, כי הוא הולך לעבודה. זהו, אז נראה לי אני אוכל עוד איזה שעתיים להכין. אני כבר בונה על טורטיה נראה לי, עם חביתה, אבוקדו. זה ממש טעים, אני אמיתה בחום. היוש. טוב, הגעתי להורים בערד. הייתי חייבת לבוא גם כדי לקחת מפה כל מיני דברים לטיסה שהיא ביום שבת, היום יום שלישי. אני חייבת לקחת כמה דברים מפה ולעשות ציפורניים אצל ניקה. וזהו כעיקרון. רציתי להראות לכם משקפיים שטל קנה לי של סלין. רגע, בא לי להראות לכם את זה עליי. זה המשקפיים. את האמת שחשבתי לקחת עוד פעם שחורות, אבל תכלס עדיף לגוון, אז הצלחתי להחזיק את עצמי ולא לקחת שחורות אלא לקחת צבע קצת יותר מיוחד ושונה, כי שחורות כבר יש לי, אז למה לא לגוון? אז רגע, זהו. אז האמת שגם כאילו ברוב הייתי באירוקה נראה לי ולא היה שם כזה מבחר, ואז הלכתי למתחם אצלנו בחדרה והיה שם חנות יותר בוטיק כזאת של לא הרבה חברות, אבל יש שם את סלין והיה שם האמת דגמים יותר מיוחדים ולא השחורים הקלאסיים שיש ברוב החנויות. אז קניתי אותם, טל קנה לי מתנה. אז זהו, באמת יש לי ככה לקחת מפה דברים. זה מה זה קשה כש חצי מהדברים שלי אצל ההורים וחצי בחדרה, כי אני כבר לא זוכרת מה נמצא איפה. טוב, אני מארגנת לי דברים ויש יותר ממה שציפיתי ואין לי כוח להיסחב עם שקיות. אוף, נראה לי אני פשוט אקח מזוודה מההורים. רגע, אקח מזוודה מההורים ואיסאיזה, אני צריך להיסחב מתחבורה ציבורית עם מזוודה. וטל, היינו פה עם טל ביום שישי וחשבתי שלקחתי עם האוטו את כל מה שרציתי לקחת ומסתבר שממש לא. אוף, לא יודעת. רגע, רציתי להמליץ לכם על בושם. אחותי עשתה לנו במסיבת רווקות מתנה. אני יודעת שזה כאילו מה זה לא קשור לבלוג, אבל אין לי איפה להכניס את זה ואני חושבת שזה משהו שדווקא נחמד מאוד. בקיצור אחותי עשתה במסיבת רווקות מתנה לכל חברה בושם בהתאמה אישית. זאת אומרת שהיא שלחה שאלון לפני המסיבת רווקות, היא העבירה לי, שלחתי את זה לבנות, כל אחת מינתה שאלון, זה שאלות כאלה של
אופי ודברים כאלה שאת בוחרת מה מאפיין אותך, ואז בעצם הבחורה שעושה את הבושם היא מתאימה לך לפי מה שמילית, את הבושם שמתאים לך. ואני חייבת להגיד שהבושם מושלם, אני באמת כאילו מרגישה שזה ריח שאני מאוד אוהבת. הוא קצת מזכיר לי את הגוון בשמים של מיס דיור, שפעם אני הייתי ממש משתמשת בו הרבה ונמאס לי ממנו, אבל יש לו גוון קצת אחר, אז זה כאילו משהו מבחינתי חדש אבל דומה. אז אני מרגישה שאני ממש חורשת עליו, כאילו כל פעם בא לי לשים אותו. מצד שני הוא קטן אז לא בא לי שיגמר, אני אקח אותו איתי לטיסה. זהו, אז אני ממליצה, אני אבקש מאחותי שתגיד לי איך קוראים לזה, כאילו על הזה כתוב, על הבקבוק כתוב ID Perfumes, אז אני מאמינה שאפשר למצוא את זה בגוגל. אוף, לא מתפקס. אבל אני מבקש מאחותי שתשאיר לי אולי קישור או משהו אם יש לה עמוד ודברים כאלה. בעיניי זה מתנה ממש מיוחדת, לא משהו חרוש בכללי רעיון למשימת האבקות אם בא לכן. אבל בלי קשר, ברגע שהבושם הזה ייגמר לי, אני באמת רואה את עצמי מזמינה את הבושם הזה שוב, כי זה גם כיף שיש לך איזשהו ריח מיוחד שאת לא מוצאת בכל מקום ובכל חנות, אלא משהו שיותר מאפיין אותך. אז זה גם קטן וקומפקטי, אני זורקת את זה לתיק וזה ממש נוח. אני יודעת שחפרתי, אבל באמת ככה רציתי להמליץ לכן. זה לא ממומן או משהו כזה, אני פשוט חושבת שיש דברים שאפשר בכיף לפרגן עליהם אם יש את האופציה, ואני אהבתי, אז אני לגמרי מפרגנת. כמו שיש בנות שמפרגנות לי, אני בעד ההתאמה נשית, אז אני ממליצה בחום. ויאללה, נמשיך לארגן דברים כי זה לא נגמר, אני הולכת להביא מזוודה. אני בדיוק מחכה לאוטובוס, אני הולכת לציפורניים סוף סוף. אני כל כך עייפה, הלכתי לישון לקראת 1:30-2 וקמתי ב-7. בימים האחרונים התאפרו קצת השעות שינה, בדרך כלל הולכת לישון מוקדם וקמה מוקדם, והתחלתי רק עכשיו לראות משחקי הכס, אז אני בטל כל לילה רואים עד איזה 2 משחקי הכס, ואז אני קמה מאוחר והכל מתבלגן לי. אז אני אצלם לכם עוד מעט, נראה איזה צבע אני עושה, אני רוצה משהו בעיר שיתאים לי ליוון. זהו, טוב, יש פה כלבים ולא שומעים אותי, אז ניפגש עוד מעט. אני בלי גבות אבל, לא נורא גם אני נראית לה. קודם כל, עשה לי ציפורניים, מושלמו, יס. ועכשיו, היא מכינה לי ארוחת בוקר, אתם ראיתם דבר כזה? שאת באה גם לציפורניים וגם מכינים לך ארוחת בוקר. אני לא ראיתי דבר כזה. שימו את הצבע. רגע, אני צריכה לראות את הצבע מקרוב. רגע, אופה. מוש. איינשטיין איפסטר. נו, אבל צדקתי. זה אני לא יודעת. איזה בושות, מי זה? זה מישהו מאוד מוכר? שחקן. לא, רגע, תראי לי מה כן ניחשתי. זה ניחשתי, זה צייר. לא זוכר להיות. דלי. אה, סלבדור. פוטין, ניחשתי. ניחשתי. טראמפוש גם. טראמפוש כפר. רק זה, אני, אז מוכר לי, אבל אני לא... וינסנט. מי זה? וינסנט. איזה בושות, אם אתה לא רואה אותי טראמפוש, אני לא יודעת מי זה, אני לא יודעת. צייר גדול. צייר. למה כן צייר? אני לא מתעניינת באמנות. אני בפוליטיקה, אתה רואה? סתם, היה נגיד על פסנתר. באמת? מי, איך קוראים לו? תחשבי. ברוך ההיסטוריה. מנגוח. מנגוח. אה, כן? היא באה להגיד בטובן. כן. זה מי שהתגמרתי. אבל מנגוח
כמוך היה צייר. לא, זה מנגור. אני סתם נתקי אותך. אה, אז ידעתי. זה ג'ן הכינה עוגה בשביל שכשאני אבוא יהיה לי משהו טעים מתוק. ועד שהגעתי, אז כבר סיימו חצי. מה יש לך להגיד לזכותך, להגנתך? אין תגובה, אין תגובה. יופי, באמת. עכשיו אני הולכת לאכול את זה עם כפית. ולשתות תה ולראות טלוויזיה. וואי, זה יפה. זה הנוף מהדירה של ג'ן וגדי. שתבינו. תראה, זה עושה סימן של שקיעה. זה מזהה. גדי? תגיד שלום. קיצור, הגעתי לאחותי ושכחתי דברים שרציתי לקחת לטיסה. שכחתי תיק שממש ממש רציתי והוצאתי, ובגלל שהייתי בלחץ לא לקחתי. שכחתי בגד ים שרציתי לקחת, אבל המזל שיש לנו חור בגד ים, ויש לי איזה 15 בגד ים שאני אקח איתי. שכחתי, מה עוד? שכחתי עוד משהו, אני כבר לא זוכרת. היי, זה עושה עליך פוקוס, ולא עליי. זהו. זה ממש מבאס. כי הייתי, מיירתי והייתי בלחץ, הייתה לה צריך לנסוע למפן, ושם אותי ברכבת. אז אתה כאלה מסתכל בזה, כאילו זה ברמה, מסתדר. אני מסתכלתי מה את עושה. זהו, מחר בבוקר אנחנו עושות דוכן, אז אני גם אולי אצלם לכם קצת.